אנחנו מתחילים ללמוד לתכנת. בשיעור שעבר ראינו את ההוראות הראשונות. ההוראות הראשונות הן, פשוט ביטויים שיש בסופה מנקודה פסיק. יש הבדל מאוד מאוד גדול בין ביטוי לבין הוראה. ביטוי, אפשר לחשב אותו ויש לו ערך. הוראה, יש לה אפקט. הוראה עושה משהו. הוראה משנה דברים בתוך הזיכרון של המחשב, ובכלת ובכלת. באופן רגיל, ההוראות מתבצעות בצורה סדרתית. סדר הביצוע של ההוראות זה הסדר שבו הן כתובות בקובץ התוכנית. אם אתם כותבים קובץ C באדיטור, אז אתם כותבים אותו באופן סדרתי, וההוראות מתבצעו בזמן ביצה בזו אחר זו. זה הסדר הרגיל של ביצוע ההוראות בתוכנית מחשב, לא רק בשפת C. אבל הרבה פעמים אנחנו רוצים לחרוג מהסדר הזה, לחרוג מהביצוע הסדרתי, כשאנחנו חורגים מהביצוע הסדרתי, אנחנו משפיעים על הבקרה בתוכנית. אתם צריכים לחשוב על תוכנית מחשב שהיא מתבצעת, אולי אני אקדים גם למה. תוכנית המחשב שאתם מנצים יושבת בזיכרון. יושבת בזיכרון. התוכנית עצמה נמצאת בזיכרון בזמן ביצה. כמובן לא בסיף. היא מקומפלת, נמצאת בשפת מכונה, ונשמרת בזיכרון. ויש, אני לא יודע, אתם צעירים מאוד, אבל אתם יודעים מה זה פסוקו של דום? פסוקו של דום הייתה תוכנית, הייתה אפיזודה כזאת, הייתה סוגרת את שידורי הטלוויזיה כל ערב, לפני הרבה שנים, פשוט היה בעל קורא מקריא איזשהו פרק בתורה, והקול שלו היה מלווה באצבע, אצבע מורה שמצביעה למקום הנכון בספר, הייתה מלווה את הקול. אז האצבע הזאת, האצבע של פסוקו, היא מאוד מאוד חשובה כשאתם מסתכלים על מבנה תוכניות מחשב. כשתוכנית יושבת בזיכרון, המעבד, הפרוססור, מחזיק ביד אצבע כזאת שמצביעה על ההוראה הבאה לביצוע. עכשיו למה? באופן רגיל, הביצוע של ההוראות הוא סדרתי, אז האצבע של פסוקו הולכת ככה מימין משמאל, או אם תרצו מלמעלה למטה, הוראה אחת, הוראה שנייה, הוראה הבאה אחריה. אבל לפעמים יש מצבים שבהם אנחנו רוצים לחרוג מהביצוע הסדרתי, להקפיץ את האצבע הזאת בפסוקו, שמראה לה הוראה בעל ביצוע. לפעמים אנחנו רוצים להכניס באחורה, לפעמים אנחנו רוצים להכניס לקדימה, ואני אדבר היום ובשיעור הבא על הוראות של העברת בקרה. אני אתחיל היום מהוראות העברת הבקרה הפשוטות יחסית, תנאי. אז מה זה תנאי? תנאי מאפשר ביצוע של חלק מתוכנית של הקוד כתלות באיזה שהם ערכים שיושבים בתוך הזיכרון של המכונה. זו המשמעות של תנאי. אם איזשהו ביטוי משוערך לאיזשהו ערך, אז מתבצע קטע קוד מסוים, ואם הביטוי הזה לא משוערך לערך הזה, אז מתבצע קטע קוד אחר. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לומר את כל כאן הוראות הקראת והחברה לשיעור הזה, ואני אתן לכם את הסינטקס שלהם ואת הסמנטיקה. אני הזכרתי כמה פעמים שני המונחים האלה. סינטקס, איך כותבים את זה? סמנטיקה, מה זה עושה? בואו נתחיל עם הסינטקס. כרגיל אני אכתוב מילים שמורות באדום וביטויים שהם פרמטרים בירוק, בסדר? אז הנה, המילה השמורה היא if באופן לא מפריע, אם. והאיף הזה מלווה בביטוי, אני לא יודע איזה, אז אני קורא לו expression, והוא בא בתוך סוגריים. הסוגריים הם חלק מהסינטקס. אין if בלי סוגריים אחריו, אין דבר כזה. הסוגריים פה הם לא רשות, הם חלק מהסינטקס של if. ובתוך הסוגריים איזשהו ביטוי, תכף נדבר על הביטוי הזה. אחר כך באה הוראה אחת, statement, הוראה אחת. statement. אחר כך שוב המילה שמורה, else, אחרת. ועוד סטייטמנט. הסטייטמנט הזאת נקרא סטייטמנט אחד, ולזאת נקרא סטייטמנט שתיים. זה הסינטקס. הסינטקס מורכב משל מילים שמורות, ביטוי אחד, תכף נדבר עליו, בתוך סוגריים, סטייטמנט אחד כאן וסטייטמנט שתיים פה. כל החלק התחתון, כל החלק הזה, הוא רשות, או אופציונלי. לא חייב לבוא. זה הסינטקס, ככה כותבים.
אני אראה כמובן דוגמאות עוד בעצם. ועכשיו הסמנטיקה. עכשיו אני צריך להסביר לכם מה קורה, מה קורה בזמן ריצה כאשר מגיע הזמן של ההוראה הזאת להתבצע. והדרך הכי פשוטה להסביר את זה היא באמצעות תרשים זרימה. אז בואו נסתכל על תרשים זרימה. תרשים הזרימה, אנחנו עדיין בנושא של בקרה. תרשים הזרימה מראה את האופן שבו זורם הביצוע של ההוראות בתוכנית. אז הביצוע זורם באופן סדרתי, כמובן. עד שהוא מגיע להוראה if. אנחנו נסמן את זה בתור נעוין כזה. באופן רגיל, הביצוע היה צריך להמשיך להיות סדרתי. אז זה לא המצב עם if, if זאת הוראת העברת בקרה. ויש פה שתי אפשרויות. אפשרות אחת ואפשרות שנייה. באפשרות הראשונה מתבצע סטייטמנט אחד, באפשרות השנייה מתבצע סטייטמנט שתיים. זאת אפשרות אחת, וזאת האפשרות השנייה. מה שכן, אחרי שמתבצע סטייטמנט אחת, או סטייטמנט שתיים, תכף נראה במה זה תלוי, הביצוע ממשיך להיות סדרתי. זאת אומרת, מה שמתבצע אחרי סטייטמנט אחד, או סטייטמנט שתיים, איזו מנת שמתבצע, זה בדיוק מה שבא אחרי ה-if, זה מה שיופיע כאן, באופן סדרתי. בסדר? אז אתם רואים את החריגה מהביצוע הסדרתי, יש לנו כאן תנאי. יש לנו פה תנאי. והתנאי הזה קובע, האם תתבצע סטייטמנט אחד, במקרה כזה מדלגים על כל הקוד של סטייטמנט שתיים, או האם תתבצע סטייטמנט שתיים, במקרה כזה מדלגים על כל הקוד של סטייטמנט אחד. עכשיו, איך מחליטים ללכת ימינה או שמאלה? זה תלוי באקספרשן. זה תלוי באקספרשן, ויש פה בסך הכל שתי אפשרויות. אפשרות אחת, זה ערכו של אקספרשן, שמשוערך לערך שאיננו אפס, ואפשרות שנייה, ערכו של אקספרשן, שמשוערך לערך אפס. וזה חוזר לנושא של ערכי אמת שדיברנו עליו בשיעור הקודם. ערכי אמת הם שניים, אמת ושקר. בקונטקסט של הוראות if, וגם בהרבה קונטקסטים אחרים, אתם תראו את זה היום, וגם בהמשך. בקונטקסט הזה, מבחינת C, חשוב רק האם הערך של הביטוי הזה הוא אפס, ואז הוא מתפרש כשקר, או לא אפס, ואז הוא מתפרש כאמת. כמובן הוא יכול להיות אחד, אם הוא אחד זה אמת. אבל גם אם הוא 17 זה אמת, וגם אם הוא מינוס 3 זה אמת. השאלה היחידה זה אפס או לא אפס. אם זה אפס, מתבצע סטייטמנט 2, אם זה לא אפס, מתבצע סטייטמנט 1. וזה כל מה שחשוב. הביטוי הזה, expression, יכול להיות ביטוי כרצונכם, הוא צריך להחזיר ערך מספרי. אנחנו בקורס הזה נניח שהערך הזה הוא לא רק ערך מספרי, הוא ערך שלם. שלם. אבל הוא יכול להיות שלם כלשהו, הוא יכול להיות אינט, לונג אינט, ואפילו קרקטר, כי קרקטר הוא שלם. כל מה שחשוב, אפס או לא אפס. למשל, למשל אני יכול לכתוב if הסוגריים הם חלק בלתי נפרד מההגדרה של ההוראה. ובתוך הסוגריים לתת איזשהו ביטוי, למשל ביטוי כזה, n שונה מ-0. ואז אני יכול לכתוב איזו הוראה שאני רוצה. למשל, אני יודע, x מקבל את הערך 1. הוראה אחת. אחת ויחידה. אחת בלבד. אני יכול, אם אני רוצה, להוסיף חלק של else, אם אני רוצה, והוראה אחרת, איזה שאני רוצה. y מקבל את הערך. הנה דוגמה פשוטה. אם אין חלק של else, אז אין חלק של else. הוא פונקציונלי, הוא פשוט. אז אם expression איננו אפס, מתבצע סטייטמנט אחד, ואם expression הוא כן אפס, אז אין סטייטמנט שתיים, אז לא מתבצע סטייטמנט שתיים, והביצוע ממשיך הלאה, אלא אחרי סטייטמנט אחד, למה שבא אחרי ה-if. עוד פעם אחת, אם לא היה החלק הזה, אז אם n שונה מ-0,
X מקבל ערך 1, ואם N לא שונה מ-0, כלומר שווה מ-0, אז X לא יקבל ערך 1, ישאר בו מה שהיה בו קודם, אני לא יודע מה זה, אבל זהו, אין ערך. שאלות. הכל פשוט וקל. כן. אחרי שאחרי ה-E, חבר להגיע רק נקודה אחת? הוראה אחת, ואם אנחנו רוצים יותר מאחת, מה לעשות? אז זאת שאלה מצוינת. מה קורה אם אני רוצה במקרה? מה קורה אם אני רוצה, במקרה שהביטוי הוא אמת, משוערך לערך שאיננו אפס, שתתבצע סדרה של פקודות, יותר מאשר הוראה אחת. נכון, אני אשתמש בבלוק. אתם זוכרים שיש לנו דרך לאגד הוראות ביחד? אני יכול לאגד הוראות ביחד באמצעות בלוק, אז אני אעשה את זה כאן. ועכשיו, ברגע שהגדתי את ההוראות ביחד באמצעות בלוק, אני יכול לתת פה הוראה אחת, או יותר, כאוות נפשי. אני מציע לכם, ממליץ בחום רב, להשתמש בסוגריים מסולסלים ב-if ו-else תמיד. תמיד, תמיד, תמיד. למה? אז תכף אני אסביר למה. לפני שאני מסביר למה, אני רוצה רק להגיד דבר אחד. התנאי הזה, if n שונה מ-0, שקול לגמרי לתנאי הזה. אני רוצה שתראו את זה. אני רוצה שתראו שלשאול אם n שונה מ-0, זה כמו שאול אם n. עכשיו אני יודע, זה נראה טיפונת לא ברור, כי זה מאוד ברור. ברור שהתנאי הוא ביטוי בוליאני, ביטוי לוגי. כן? n שונה מ-0 זה ביטוי שנשען על האופרטור שונה מי, זה אופרטור לוגי. הערך של אופרטורים לוגיים הוא תמיד ערך אמת, והוא תמיד או 1 או 0. הערך של הדבר הזה, n שונה מ-0, הוא תמיד או 1 או 0. ערכו הוא 1 כש-n שונה מ-0, וערכו הוא 0 כש-n שווה ל-0. תקשיבו טוב למה שאמרתי. ערכו של הביטוי הזה הוא 1 כש-n שונה מ-0, וערכו הוא 0 כש-n שווה ל-0. אתם מסכימים איתי? כן. כן? זה בדיוק מה שכתוב כאן. ערכו של הביטוי הזה הוא אמת כש-n שונה מ-0, והוא 0 כש-n שווה ל-0. זה לא אותו ביטוי. הערך של הביטוי הזה הוא תמיד או 1 או 0. הערך של הביטוי הזה יכול להיות גם מינוס 7, אבל זה לא משנה לצורך ה-if. בגלל שה-if לא שואל האם expression הוא 1, הוא שואל האם הוא איננו 0. אז כל ערך שאיננו 0 מתפרש כערך אמת. אז הביטוי n ערכו אמת כש-n שונה מ-0, וערכו שקר כש-n הוא 0, בדיוק כמו הביטוי הזה. זאת דרך כתיבה הרבה יותר חסכונית, אולי נראית פחות אינטואיטיבית בהתחלה, אבל היא מאוד נפוצה, ומתכנתים משתמשים בה כל הזמן. מעדיף מה שנוח לכם. בעיניי זה יותר ברור, יותר קומפקטי, שניהם טובים. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל שנייה על הסיפור בסוגריים. אתם זוכרים שבתוך if, בתוך if ובתוך else, אפשר לפרט הוראה אחת בלבד. הנה ה-if שלי. ההוראה הזאת אבל יכולה להיות כלשהי. אז if, אני לא יודע מה, n גדול מ-0, ופה באה הוראה אחת. אני יכול לתת הוראת if, נכון? בפרט. יכולתי לתת כל הוראה, כמו הוראת השמה. יכולתי לתת כל הוראה, אז גם הוראת if. אז הנה כאן יש הוראת if. if, אני יודע, y שונה מ-2, אז לעשות משהו, x מקבל את הערך 1. אחרת, x מקבל את הערך 0. ועכשיו תראו מה קורה כאן. יש פה הוראת if, עוד הוראת if, וחלק else. else היא לא הוראה בפני עצמה. else היא אך ורק חלק מהוראת if, אבל היא אופציונלית. זאת אומרת, אנחנו יודעים שעל כל else צריך להיות if שמתאים לו, אבל לא על כל if צריך להיות else שמתאים לו, נכון? כי זה אופציונלי. אז עכשיו השאלה היא, במקרה כזה, ה-else הזה הוא else שמתאים ל-if הזה, או שהוא מתאים ל-if הזה. אין else בפני עצמו, אין דבר כזה. הוא לא יכול להיות שם מתנדנד לא תלדה אוויר. הוא חייב להתקשר לאיזשהו if.
וזה מאוד משמעותי אם הוא קשור לעיף הזה או לעיף הזה. אתם רואים למה זה חשוב? כי אם הוא קשור לעיף הזה, אז מתי x יקבל את הערך ה-0? כשגם n גדול מ-0 וגם y שווה ל-2. אז יתבצע x מקבל את הערך 0. אבל אם ה-else הזה הוא פה, הוא קשור לעיף הזה, אז הוא מתבצע, x מקבל את הערך 0, בכל פעם ש-n לא גדול מ-0. נכון? זה הבדל, זה תוכנית אחרת. עכשיו, אתם יכולים להגיד לי, טוב, זה תלוי באיפה כותבים אותו. כי יכולתי לכתוב את ה-else הזה, כאן הוא כאילו בעמוד מתאים לעיף הזה, וככה המלצתי לכם לכתוב תוכניות, ככה שההוראות שהן באותה רמת כינון, הן באותה אינדנטציה, באותה עמודה. אז גם הגיוני שהאיף והאלס יהיו באותה עמודה, כמו שעשיתי כאן וכמו שעשיתי כאן, אז לפי העמודה אפשר לקבוע שהוא קשור לעיף הזה, אבל אתם זוכרים שלאינדנטציה אין שום משמעות בתוכניות מחשב, המשמעות שלה היא רק בשבילנו, כקוראים. יכולנו בקלות מאוד לכתוב את האלס הזה כאן, וזאת הייתה אותה תוכנית בדיוק, לקומפיילר ממש לא אכפת לו מטאגים ולא מרווחים ולא ניו ליין. לקומפיילר זה לא משנה, לנו כקוראים זה משנה, אבל לקומפיילר לא. אז איך יודעים? אוקיי, אז קודם כל יש חוק, השפה קובעת, והשפה קובעת שאלס סוגר את האיף שהכי קרוב אליו. זאת אומרת שבמקרה הזה האלס באמת מתאים לאיף הפנימי יותר ולא לאיף החיצוני יותר. אלס סוגר את האיף או קשור אל האיף שהכי קרוב אליו, זאת השפה קובעת. אבל אם אתם לא בטוחים ב-100%, או אם אתם מתבלבלים בעצמכם, הכי פשוט, כמו שאמרתם נכון, להשתמש בסוגריים מסולסלים. הנה כך. ואז אין בלבול בכלל. אז אין בכלל בלבול. כי אז לעיף הזה יש רק הוראה אחת שיושבת מלכתב, זאת הוראת העיף הזאת. אין שום דרך לקשור את האלס הזה לעיף הזה. פשוט לא יכולה להיות דרך כזאת. זה ברור לגמרי. עכשיו, למה טוב תמיד לשים סוגריים מסולסלים, גם כשזה לא עיפים מקוננים? למשל כאן, למה טוב פה לשים סוגריים מסולסלים על הסטייטמנט? אני אגיד לכם למה. כי כתבתם את התוכנית בלי סוגריים מסולסלים, ובכל סעיף כאן, גם בעיף וגם באלס, יש הוראה אחת בדיוק, אז לא צריך סוגריים מסולסלים. הנה, לא צריך אותם, אז מחקתי אותם, לא צריך. אבל התוכנית לא עושה את מה שרציתם, ממש לא עושה את מה שרציתם. היא לא מתנהגת כמו שציפיתם. אחת הדרכים הכי בסיסיות לדבק תוכניות מחשב, למצוא טעויות בתוכניות מחשב, זה להבין מה קורה במהלך הביצוע של התוכנית. איך מבינים מה קורה במהלך הביצוע של התוכנית? מוסיפים, הדפסות ביקורת, מכירים את הקונספט של הדפסות ביקורת? אתם בנקודה הזאת. מאיזושהי סיבה התוכנית לא מתנהגת כמו שאתם אתם חוששים ש-X לא קיבל את הערך 1 מאיזושהי סיבה. אולי בגלל ש-N לא שונה מ-0 כאן. ציפיתם שהוא יהיה שונה מ-0, אבל הוא לא שונה מ-0. אתם רוצים להדפיס את הערך של N כשאתם מגיעים ממנה. טוב, בואו נדפיס את הערך של N. זה רק לביקורת, זה רק בינתיים, עד שנבין מה... אחרי זה נמחוק את זה, בינתיים. בבקשה, print f. וכאן יש כל מיני דברים. אתם מדפיסים את N, אתם מדפיסים את X, אני לא יודע מה. או, עכשיו התוכנית לא עוברת קומפילציה. למה היא לא עוברת קומפילציה? כי יש לכם if, אחרי ה-if יש statement, אחת, זה מה שעשית את אומרת, אחת. זאת אומרת שה-if הסתיים פה. הפרינט-f הזה הוא כבר לא בתוך ה-if בכלל, לא קשור ל-if, בכלל. מבחינת אינדנטציה הוא צריך להיות כאן, ואז מגיע else, שלא קשור לשום if, כי את ה-if הזה סגרנו כבר עם ה-statement הזאת. אתם רואים? זה המקרה פשוט, הקל. התוכנית לא עוברת קומפילציה. אוקיי, אז בואו נתקן, נמחק את הפרינסט הזה, זה לא העניין. מה אם הייתם רוצים להוסיף כאן איזושהי הכנסת ביקורת? פה, אם תוסיפו עכשיו פרינט F, שוב, אותו סיפור, אחרי אלס יש הוראה אחת בלבד, הפרינט F הזה, אתם חושבים שהוא חלק מהאלס, אבל הוא לא. הוא מתבצע תמיד. הוא מתבצע תמיד. זה שכתבתם אותו באינדנטציה הלא נכונה, זה לא מעניין את הקומפיילר. אתם צריכים לכתוב אותו כאן, מופרצע תמיד. אתם רוצים שהוא יהיה חלק מהאלס? בבקשה. עכשיו, את הפרינטף, זה רק דוגמה. אתם כותבים קוד, ובקוד הזה, באיף יש הוראה אחת, באלס יש הוראה אחת, מחר יהיו שם 2, או 3, או 6. שימו סוגריים מסולסלים, אל תשכחו. כן. הייתה שאלה, כן. סוגריים המסולסלים באיף, אנחנו פותחים בשורה של האיף,
אם יש אלס, אז ככה, הסוגר הזה הוא בדיוק בעמודה של האיף, האלס זז טיפה, והפותח הזה בסוף האלס. אם אין חלק של אלס, עדיין באותה עמודה בשורה נפרדת משל עצמו. וזה רק מוסכמות, זה לא חוקים של השפה, ככה מקובל. כן. אם הייתי רוצה שהאלס יהיה על שני האיפים ביחד? תסביר לי מה זה שהאלס יהיה על שני האיפים. אמרת תסביר לי למה אתה מתכוון שאתה אומר שאתה רוצה שהוא יהיה שני איפים ביחד. אלס, זה אחרת. אם התנאי הזה, אחרת. אם שני התנאים לא מתקיימים, אז יהיה אחרת. יש הרבה דרכים לעשות את זה, אבל הדרך הפשוטה זה לדבר על שני התנאים ביחד. שני התנאים ביחד, תחבר אותם, למשל, בסדר? אם זה הלוגיקה שאתה רוצה. ואם לוגיקה אחרת, תחשוב על דרך אחרת. אין אלס שמתאים, לא לדבר איתי, אין אלס שמתאים לשני איפים. אין דבר כזה. אתה רוצה תנאי יותר מורכב, התנאי יכול להיות מורכב כרצונך. יופי, מצוין. אז סגרנו את הנושא של איף. מצוין. איף מאפשר הסתעפויות שיש להן שני סעיפים, שתי אפשרויות, שני נתיבים, מסלול אחד, מסלול שני, בסדר? אבל החיים יותר מורכבים, כמו שהערת, ולפעמים אנחנו רוצים לחשוב על מודל שבו יש כמה הסתעפויות. אם קרתה אפשרות אחת, לעשות את אופציה אחת. אחרת, אם קרתה אפשרות שנייה, אופציה שנייה, אחרת אולי יש איזו אופציה שלישית, או רביעית, או שישית, אני לא יודע כמה. איך נכתוב את זה? אז יש שתי דרכים ב-C לממש את מה שאני מתאר עכשיו. בואו נתחיל בדרך הפשוטה, והיא על ידי שימוש בהוראות if. אז אפשר לקחת את הוראת if ולהשתמש בה כדי לממש באמצעותה הסתעפות מרובת סעיפים, הסתעפות שיש בה יותר מאשר שני סעיפים. המודל, אני מראה לכם עכשיו משהו שהוא לא הוראה חדשה, הוא לא קונסטרקט חדש בשפה, אלא דרך להשתמש במה שאנחנו כבר מכירים כדי לממש משהו שהוא יותר כללי. ולזה אני קורא איף, אידיום, קצת כמו בשפה טבעית, שבה אנחנו לוקחים מילים, שמים אותם באיזה קונטקסט מאוד מאוד קבוע כזה, ויש לנו ניב. אז הנה הניב של הסתעפות מרובת סעיפים באמצעות הוראת איפה. אז הנה, איף, בתוך סוגריים עגולים שהם חלק מהסינטקס, אנחנו רוצים ביטוי, זה התנאי הראשון. ועכשיו תבוא כאן איזושהי סטייטמנט. זאת אופציה אחת. אחרת, עוד פעם, איף, בתוך סוגריים מגלים, תנאי שני, וזאת האופציה השנייה, סטייטמנט 2. ועכשיו יכולה לבוא אופציה שלישית, אחרת, if, expression 3, וסטייטמנט 3. וככה אתם יכולים להמשיך כמה שאתם רוצים, עד שבסוף סיימנו. אלס, ופה בא הסטייטמנט האחרונה, ולזה אנחנו נקרא ברירת המחדל. זאת ברירת המחדל. אם התנאי הראשון מתקיים, תתבצע הסטייטמנט הזאת. שימו לב שאחרת, לא, אני חוזר. שימו לב שאם מתבצעת סטייטמנט אחת, אז האלס הזה כבר לא מתבצע. וכל האיף שמתחתיו לא יתבצע, והבקרה אחרי סטייטמנט אחת תעבור הנה. אני תכף אצייר לכם את זה. אני רימיתי כאן עם האינדנטציה, זה מקום קלאסי שבו אני חורג מהחוקים שאני עצמי קבעתי לגבי אינדנטציה. בעצם מה שהיה צריך לקרות זה שהאלס הזה סוגר את האיף הזה.
ואז היה צריך להיות מוזז ימינה קצת, והאלס הזה סוגר את העיף הזה, והיה צריך להיות מוזז ימינה. אבל מבחינתי זה מבנה אחד של הסתעפות מרובת סעיפים, ולכן אני כותב את כל האלסים באותה עמודה. אז עוד פעם, אם התנאי הראשון מתקיים, תתבצע סטייטמנט אחת, וזהו. אחרת, אם אקספרשן אחת הוא שקר, אז תבדוק את אקספרשן 2. אם הוא מתקיים, נבצע אקספרשן 2, ונפסיק, גמרנו. כי לכל האלס הזה כבר לא מגיע לזה. אבל אם לא, אז שלוש וכן הלאה, ואם אף אחד מהתנאים האלה לא יתקיים, אף אחד, לא זה יתקיים, וזה לא יתקיים, וזה לא יתקיים, כולם היו שקר, בסוף נצטרך לבצע את סטייטמנט N, זאת ברירת המחדל. כמובן, אם אתם לא רוצים ברירת המחדל, אתם לא צריכים את האלס האחרון. איך זה נראה כתרשים זרימה? זה נראה ככה. הזרימה היא בהתחלה קווית, סדרתית, עכשיו אנחנו מגיעים לתנאי הראשון, ופה אנחנו צריכים לשערך את אקספרשן 1, ויש פה שתי אפשרויות. אם אקספרשן 1 הוא אמת, כלומר לא 0, אז תתבצע סטייטמנט 1, אני כותב את זה בקיצור, וזהו. כל שאר האלסים לא יתבצעו יותר, הביצוע עובר הלאה. אבל אם אקספרשן 1 הוא שקר, כלומר, אפס, אז מה? עוד תנאי, עוד תנאי. צריך לבדוק את אקספרשן 2. ואם אקספרשן 2 הוא אמת, אז נתבצע סטייטמנט 2. והבקרה תמשיך, אין. אבל אם אקספרשן 2 הוא שקר, וכן הלאה וכן הלאה. עוד תנאי ועוד תנאי ועוד תנאי, עד הסוף. אז זה מין מודל של מפל מים כזה. אתם רואים את המפל מים? אמת, מתבצע סטייטמנט אחד, ועוברים מים. לא אמת? אוקיי, מפל הבא. אמת, מתבצע סטייטמנט 2, ועוברים מעלה. לא אמת? השלב הבא במפל, קסקייט. בואו נסתכל על דוגמה אחת של המבנה הזה. אני רוצה לכתוב תוכנית שקוראת מהקלט קו אחד בלבד. ומדפיסה לפלט את הסוג של הקו. סוג אצלי זה שלוש אפשרויות. הוא יכול להיות ספרה, כלומר 0 או 1 או 2 או 9. הוא יכול להיות רווח, כלומר רווח או טאב או ניוליין, אנטר, או כל דבר. זה מה שמעניין אותי, שלוש אפשרויות. ברור מה אני רוצה לעשות? אל תראו. אני רוצה לקרוא טאב אחד, ולהדפיס למסך, התו הזה הוא ספרה, אם הוא ספרה, או התו הזה הוא רווח, אם הוא רווח, רווח יכול להיות גם תו וגם מילה, או התו הזה לא ספרה ולא רווח, כל מידע. בסדר? זו המטרה של התוכנית. שאלות על המטרה? אוקיי. בואו נכתוב אותה. התוכנית נקראת nsif.si והיא מופיעה אצלכם. אני מתחיל עם ההנחיה הזאת לקומפיילר, לפריפרוססור, את stdio.h אני צריך, פשוט בגלל שאני הולך להשתמש בקלט ופלט. בכל תוכנית יש פונקציה אחת בשם main, זה גם המצב בתוכנית שלנו, אל תשאלו אותי יותר שאלות על זה. אני צריך בתוכנית הזאת משתנה אחד בלבד מטיפוס int ששמו c, אני אסביר מיד למה הוא אינט, אבל אתם מבינים שאני צריך לפחות משתנה אחד, מפני שאני הולך לקרוא תו אחד מהקלט, אני צריך לשים אותו באיזשהו מקום. צריך לשים אותו באיזשהו מקום, אז הגדרתי בשבילו מקום. הייתם מצפים שהוא יהיה מטיפוס אחר. איזה? צ'אר, נכון. אבל הוא בכל זאת אינט, מיד אני אסביר. התוכנית היא תוכנית טובה, ולכן היא מבקשת מהמשתמש, היא אומרת למשתמש מה היא עושה, אז היא כותבת למשתמש, printf, please, enter one character.
backslash n, זה מודפס. אחרי שזה מודפס, אני רוצה לקרוא תו אחד מהקלט, ואמרתי לכם שיש דרך טיפוסית, טבעית, לקרוא תו מהקלט. זאת לא הוראה של שפת C, זאת פונקציה שמוגדרת בספרי ה-STDIO, והפונקציה נקראת getchar. אז getchar היא פונקציה שאיננה מקבלת שום ארגומנטים, שום פרמטרים. C מקבל את הערך getchar, פתח סוגריים, סתור סוגריים, נקודה פסיק. זה מה שכתוב כאן. והביצוע של getchar הולך, אתם זוכרים? הולך הנה. זוכרים? הולך לקבל הזה. כאשר getchar מתבצעת, הביצוע הולך לקבל הזה ושואב את הדבר הראשון שיושב כאן בקבל שמוביל מהמקלדת. אם המשתמש הקליד לפני 26 תווים, הראשון מביניהם מוחזר על ידי getchar. מה זה להחזיר ערך מפונקציה? את כל זה נלמד בשלב יותר מתקדם. ומוצב לתוך המשתנה C. עכשיו, למה C מוגדר מטיפוס אינט ולא מטיפוס קרקטר? הלא תו זה איזשהו ערך מספרי בין 0 ל-255, נכון? איזשהו ערך מספרי בין 0 ל-255, כל אחד מהם יש לו איזושהי משמעות בטבלת אסלי. למשל, אם התו הזה היה 65, אז אנחנו יודעים שהמשתמש הקליד את האות A, או משהו כזה. אז יש 256 ערכים שונים שגטצ'אר יכולה להחזיר, אבל אנחנו צריכים איזושהי אינדיקציה לזה שגטצ'אר לא הצליחה להחזיר כלום, שהקבל ריק. מה זה הקבל ריק? הלא, השפה הזאת נכתבה בימים שבהם תוכניות מחשב לא היו אינטראקטיביות, והן עבדו אל ומתוך קבצים. זה הרכבת הגיע לא למקלדת, לא היה שם משתמש, אלא הוא היה שמור בתוך איזשהו קובץ, וגטצ'אר מה שזה, הוא יודע את הקובץ הזה, ולוקח משם תו אחד. עם הקובץ ריק, אין שם כלום, קובץ ריק, אז גטצ'אר מחזירה איזה ערך מאוד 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 מיוחד. לערך הזה אנחנו קוראים end of file. אז אני אכתוב עכשיו קטע קוד קצר שמתמודד עם מקרה כזה. אני כותב פה 3 נקודות, כי אני מתכוון עכשיו להמשיך את הקוד פה. אני רק רוצה להראות לכם באיזה עמודה אני נמצא. כן, הכל באותה עמודה אצלי, חוץ מאשר כאשר מתחילים אינדנטציה. אז עכשיו אני שואל את עצמי, אם גטצ'אר החזירה end of file, זה ייראה ככה, אם C, זה התו שאליו קראתי, שהמשתנה שאליו קראתי את התו שהגיע מהקלט, אם C שווה ל-end of file, EOF. End of file הוא קבוע, והוא מוגדר בספרייה הזאת, stdio.h, ואתם לא צריכים לדעת עליו שום דבר חוץ מזה שהוא אינדיקציה לזה שגטצ'אר לא החזיר התו. אני תכף אסביר את זה, אני אסביר את זה. זה אינדיקציה לזה שגטצ'אר לא החזיר התו, אבל תראו, גטצ'אר, היא צריכה להחזיר כל ערך אפשרי בין 0 ל-255, כתלות במה הקוף המשתמש הקליד. אוקיי? אז איך היא תגיד, לא היה שם כלום? היא מחזירה ערך שהוא לא בין 0 ל-255. באופן מעשי מינוס 1. ועל מנת להיות מסוגלים לייצג את כל 256 התווים האפשריים, וגם את מינוס 1, כבר קרקטר לא מספיק, ולכן אני מגדיר את C מטיפוס אינט. אם זה קשה, נחזור לזה עוד רגע. בסדר, אני רוצה לקדם רגע עם התוכנית. אז אם C הוא end of file, זאת אומרת לא הגיע שום קלט, אז כל מה שאני צריך לעשות זה לכתוב printf, משהו כמו input error או משהו כזה. ובמקרה כזה אין לי יותר מה לעשות, כן? לא צריך לעשות יותר שום דבר. אז בואו נשאיר רגע את המקרה הזה, אם אני לא צריך לעשות שום דבר. ונעבור למקרים הבאים. המקרים הבאים הם באלס. ואחרי האלס, אני רוצה לבדוק האם ב-C יש ספרה. בואו תתרכזו עכשיו, תעזבו את ה-if, תעזבו את האלס, תעזבו את end of file לגמרי. אני אחזור אליו בסוף, עוד רגע. אני אחזור ל-end of file בסוף, ועכשיו תתרכזו רק בשאלה הזאת. איך אני יודע האם ב-C יש ספרה? זה מה שאני רוצה לדעת, האם ב-C יש ספרה? זאת השאלה. תראו, ב-C יש תו. מה זה תו? זה איזשהו מספר קטן, בין 0 ל-255, שמייצג את אחד התווים בקוד ASCII, נכון? לכל תו כזה יש ערך מספרי, לא השאלות שלי יכולות לתאר את זה. לכל תו כזה יש ערך מספרי.
ואנחנו יודעים יותר מזה שהספרות מיוצגות ברצף בקודס, כי גם האותיות, אבל בפרט הספרות מיוצגות ברצף. אז מה שאני צריך לשאול את עצמי, זה האם C בין הערך של הספרה 0 לבין ערך האסקי של הספרה 9. אז בואו נכתוב את זה. אם C קטן שווה מהספרה גדול שווה, מהספרה 0, וגם C קטן שווה מהספרה 9, אז ב-C יש ספרה, כי הערך, כי הערך של C, ערך האסקי של המשתנה C, הוא גם גדול מערך האסקי של הספרה 0, וגם קטן מערך, קטן שווה, גדול שווה, וגם קטן שווה מערך האסקי של הספרה 9, אז או שהוא ערך האסקי של הספרה 0, או של 1, או של 2, או של 9. ואז אני יודע שיש לי ביד ספרה, ומכיוון שאני יודע שיש ביד ספרה, אז אני יכול להדפיס, סגרתי את כל הסוגריים, אני מקווה שהסוגריים מוזנים, אני מדפיס print f, אחוז c is a digit, ועכשיו אני מדפיס את c עצמו, ואני מדפיס אותו כתב. אחוז C אומר, תיקח את המשתנה הזה C, יש פה איזשהו ערך, אני לא יודע, 38, תדפיס אותו לא כמספר 38, אם הייתי כותב פה אחוז D, היה מודפס 38, זה לא מה שאני זוכר, תדפיס אותו כתו, זאת אומרת, תיקח את קוד האסקי שלו, תתרגם אותו בטבלת האסקי לתו, ותדפיס את התו הזה, זה מה שאומר האחוז C כאן, ואז מודפס איזושהי ספרה. אני כבר עונה לכם על השאלות, אבל לא גמרתי לתוכנית, יש עוד מקרה אחד מעניין, else. if. ועכשיו יש לי פה איזשהו ביטוי מורכב כזה, C הוא התו רווח, אני כותב כאן את הדבר הקטן הזה כדי שתראו שיש פה רווח, אין, אתם לא צריכים להקים פה כלום חוץ מאשר רווח. Okay. או, ועכשיו או, לא זה גם, או C הוא התו backslash T בשביל tab, או ש-C הוא התו x-n בשביל new line, בכל אחד מהמקרים האלה, בואו נדפיס רווח, printf. עכשיו אני לא אדפיס את התו עצמו. The character is a blank, נגיד, או משהו בסגנון הזה. ובכל מקרה אחר, אחרת, אופס, else, בכל מקרה אחר, ופה תבוא איזושהי הודעת הדפסה דפולטית, print f, משהו אחר. אני לא טועה. בסוף התוכנית הזאת, למטה למטה, return 0, והסוגר המסולסל, שסוגר את ההתחלה של הפונקציה main מכאן. ועכשיו, קחו לכם 10 שניות, ותרגישו חופשי לשאול מה שאתם רוצים. כן. אוקיי, השאלה הייתה, האם לא כדאי להוסיף כאן הוראת ריטרן? מה שעושה הוראת ריטרן זה היא מחזירה את הביצוע למי שקרא לו, כיוון שאנחנו בתוך הפונקציה מיין, זה לגמור את הביצוע של התוכנית. כמו שריטרן 0 כאן מסיים את הביצוע של התוכנית, הקוד הזה 0 הוא אינדיקציה למחבלה, לא משנה, שהתוכנית הצליחה. השאלה הייתה, האם לא עדיף לשים פה ריטרן 1, כלומר לכתוב, הביצוע של התוכנית מסתיים כאן, חלה איזושהי טעות, בוא נחזיר איזשהו קוד שאומר אחד. התשובה היא, זה תלוי בהגדרת הדרישות, זה לחלוטין אפשרי. אם אתה רוצה לעשות את זה, בבקשה אל תשכח את הסוגריים המסולסלים, וכאן צריך להוסיף, בשורה חדשה, אני רק עושה את זה בהמשך השורה, כי אין לי מקום על הלוח, return 1. זה לגמרי לגמרי סביר. אולי אפילו יותר יפה ממה שאני כתבתי, כי ככה התוכנית מבדילה בין שני מקרים, המקרים שבהם הסיום מוצלח והמקרים שבהם הסיום פחות מוצלח. כן. אם כתבתי C שווה 0, אני יכולה לתכנת את כתבתי C שווה 9? זה לא מה שכתוב כאן. C מקבל את הערך גטשר, כן. המשתמש לא יכניס שום דבר.
כן, זה כן פשוט יחכה עד שהמשתמש יכניס משהו אליה, אם כן את קוראת מתוך קלט, מתוך קובץ, סליחה, והקובץ הזה ריק. תחשבי גם שהרבה פעמים את משתמשת בגטשר לא אחד כזה, אלא רבים. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אוקיי? באיזשהו שלב... אם הקלט הוא מהמקלדת, קלט אינטראקטיבי, כן, חד משמעי. ביצוע של גטשר יעצור ויחכה עד שיגיע עוד תו אחד. הוא יחכה. אבל אם הקלט הוא לא מתוך המקלדת, הוא לא אינטראקטיבי, הוא מתוך קובץ, אז יש מצב שבו התוכנית תנסה, המחשב, מערכת הפעלה, תנסה לקרוא מתוך הקובץ, ושם אין משמעות למשתמש לא הקליד כלום. הקובץ שיש בו משהו, או שאין בו יותר משהו. קראנו את כל התווים שהיו בו, מתקן. ואז מגיע אין בו פייל. עכשיו, זה מאוד קשה להבין מה לעשות עם זה כשיש לך מקלדת ביד. ואני אגיד לך מה לעשות עם זה כשיש לך מקלדת ביד. כשיש לך מקלדת ביד, את יכולה לסמלץ את האנד אוף פייל. את יכולה להגיד, באופן רגיל כן, גטצ'ר מתוך המקלדת יעמוד ויחכה עד שיגיע איזשהו תו. אבל יש דרך לשדר תו שאומר לגטצ'ר נגמר הקלט. וזה משתנה ממערכת הפעלה למערכת הפעלה. במערכות הפעלה מבוססות יוניקס, קונטרול די עושה את זה. במערכות הפעלה מבוססות דוס, כלומר ווינדוס וראותיה, קונטרול Z, אם אני זוכר, אנחנו עושה את זה. אבל אני לא חושב שכדאי לדעת את זה כרגע. אנחנו תושים ב-EOF, כי אנחנו מתכנים לקחת באיזשהו... אני משתמש ב-EOF כי אני כותב תוכניות לגמרי לגמרי גנריות, שיכולות לעבוד הן מהמקלדת, הן מקובץ, הן מהתקני קלט אחרים. איך אומרים לו מאיפה הוא לוקח? זו שאלה יפה. איך אומרים לו מאיפה לקחת את הקלט? אז תבקשו במעבדה שיראו לכם איך לקחת קלט לתוכנית מתוך קובץ, וזה הרגל מצוין לתת קלט לתוכנית מקובץ. זה מאפשר לכם לעשות דיבאגינג יחסית בקלות, כשאתם מפתחים את התוכנית שלכם, פשוט תשפכו את הקלט שלכם לקובץ, ולא תצטרכו להקים אותו בפעם אחת, בעיקר כשהקלט הוא יותר מורכב מאשר תו אחד. אם הקלט הוא סדרה של נתונים, אז אתם יכולים לבנות כמה קובצי קלט, ואז להריץ את התוכנית שלכם מקובץ הקלט. במעבדה לא יכולים לקצר לזה. הראו כבר. הראו כבר. אם לא הראו, אז תבקשו. אז בואו, אני אחזור אליך, כן. אני לא שומע את השאלה, כן. כן, השאלה הייתה מה קורה עם המשתמש. אני לא אוהב, אני לא אוהב את אני. אני זה המתכנת, המשתמש, מי זה אני? אני זה המשתמש. אם המשתמש מכניס A, B, C, Enter, get char, אחד, קורא את ה-A. וזהו. וה-B, C, Enter נשארו שם, לא, התוכנית הזאת לא צורכת אותם בכלל. אז ה-get char לא צריך לעשות בדיקה של כמה משתנים הוא הכניס? get char מחזיר תו אחד, אחד, תו אחד, לא משתנים, לא נתונים, תו אחד. אם אתה כתבת שם 314.28, יגיע לגטצ'אר 3. התו 3, לא המספר 3, התו 3. זה מה שייכנס לתוך C. תו, תו אחד לב. כן. מה ההבדל, כאילו למשתמש, מה ההבדל בין אם אתה אומר לו מכן אחד או מכן אפס? למשתמש זה לא משנה שום דבר. השאלה היא מי קרא לתוכנית הזאת, ומי שקורא לתוכנית, לפונקציה מיין, מי שקורא, זאת מערכת ההפעלה, ויש דרך בתוך מערכת ההפעלה לראות את הערך המוחזר הזה, לא החומר של הקורס הזה בכלל. מבחינתנו אפס, הכל בסדר, משהו אחר אולי לא בסדר, אבל לא אכפת לנו. אבל אפס זה לא מול אפס פוסט? לא. זה רק מוסכמה, זה לא... לא משנה מה כתוב אחר יותר לזה. בפונקציה מיין. ואיף אם זה אחר, נגיד. סליחה? ואיף אם אתה מקבל אפס, אז אתה הולך לאפס. לא. לאיף יש סמנטיקה מאוד מאוד ברורה. אפס זה שקר, כל דבר אחר זה אמת. הערך של ריטרן לא קשור לאיף בכלל, זה לא ערך אמת. זה לא ערך אמת, יכולת להציר מינוס 8 פה, זה לא ערך אמת. משמעות אחרת לגמרי, כן. כשאתה מכניס קרקטר, אתה מכניס כל דבר שאתה יודע, אתה יכולה להפיק, כי מטרה של תוכנית זה להגיד לך, נכנס לקרב. בואי, את כל השאלה מחדש, אבל אני לא צד בעניין. לא אתה מכניס קרקטר. אני לא סתם קטנוני פה, בסדר? זה לא שאכפת לי שתגידו אתה או אני. תבדילו בין המתכנת לבין המשתמש, זה מאוד מאוד חשוב. המשתמש. בדיוק. זאת המטרה של התוכנית, אני מודה שזאת לא מטרה כל כך נעצרת. לא. לא. זאת מטופשת, אבל היא מדגימה את ה-IFS. לא, כאילו, לא יודעת, מטרה חשבתי אולי מטרה יותר חמה. לא, אין שום מטרה. ועוד שאלה, הגט שער זה במקום, זה כאילו שווה ל...
לסקלף? לא, גט שער וסקלף שונות לחלוטין. אבל כאילו, אנחנו לא נסתור פוסקלף, יש נגיד שער, זה מחליט אחד השני. נכון, שתיהן הוראות קלט, שתיהן פונקציות קלט, מותרות ב-SDBI, שתיהן פונקציות קלט, ויש הבדל עצום ביניהן. סקלף היא פונקציה סופר חזקה, אם הקלט שלכם בא בפורמט ידוע מאוד. אם אתם יודעים שהקלט מגיע בשורות כאלה, שבכל שורה, הארבעה תווים הראשונים זה קוד משתמש, ואחרי זה בא מספר שלם, ואחרי זה בא מספר זהות, שהוא שש ספרות, תשע ספרות, ואחרי זה בא כתובת, 20 ספרות. אם אתם יודעים את הפורמט של הקלט, סקלף היא מצוינת, היא נפלאה, היא עושה כבר מאוד עבודה. אם אתם לא יודעים מה הפורמט של הקלט, אז סקלף לא תעזור לכם. אתם מצפים לקרוא איזה אינט ומגיע דאבל, מה תעשו? אתם מצפים לקרוא דאבל ומגיע סטרינג, מה תעשו? הסקלף לא טובה במקרים שאין לכם שליטה על הקלט. ואז כל מה שהשפה נותנת לכם, C מאוד פרימיטיבית במובן הזה, נותנת לכם את גט שער, תתחילו ללקט תו אחרי תו, ולבנות מתוך התווים האלה, למשל, את המספר, או את המחרוזת, או את מה שזה לא יהיה. ואין באמצע, אין באמצע, או סקנף, או גט שער. זה מה שהשפה נותנת. בקורס הזה אנחנו נרשה לכם להשתמש, כי אנחנו לא רוצים לקשקש עם השטויות האלה, אז לפעמים נרשה לכם להשתמש בסקנף, ונגיד לכם, תניחו שהקלט תקין. תניחו שהקלט בסדר. רק כדי שלא תתקשקשו עם זה. שפות אחרות נותנות כלים הרבה יותר מתוחכמים. היו עוד שאלות? לא? מסתדר? הייתה, קודם. לא, לא. כן, לא חייבים. אם אני ארצה שאצא שוב פעם לאיפה הראשון, אחרי שיש לי אירור באינפוט, אם אני ארצה לתת למשתמש אופציה, להכניס שיעור הבא. שיעור הבא. עכשיו אתה רוצה לחזור על משהו, היית רוצה לחזור הנה, הנה. אתה רוצה לחזור הנה, אבל לחזור אנחנו עוד לא יודעים, בשיעור הבא. לחזור אנחנו עוד לא יודעים. אנחנו יודעים לקפוץ הצידה, אנחנו לא יודעים לקפוץ אחורה. אז זה בשיעור הבא. כן. נגיד שאני רוצה לשנות את התוכנית הזאת עכשיו, היא הרבה יותר, עכשיו המטרה שלה הרבה יותר נעצלת, נכון? קודם רק כדאי להגיד ספרה רווח או כל דבר אחר, עכשיו כדאי להגיד ספרה אות או כל דבר אחר. בסדר, זאת המטרה. אני רוצה שזה יגיד עכשיו ספרה אות או כל דבר אחר. אז ספרה כבר פתרתי, נכון? ספרה כבר בדקתי כאן. אבל רגע, לא. לא, אני לא מדבר בזה. המשתמש לא יודע לעשות שום דבר, חוץ, המשתמש הוא קוף, אתם זוכרים, זה קוף שנתנו לו ליד מקלדת והוא מתחיל ככה. זה המשתמש. לא, זה משהו אחר. רגע. בוא נעשה סדר. אבל חברים, תישארו איתי, בסדר? הדיון הזה חשוב. המשתמש הוא קוף והוא יושב ומקליד על המקלדת. הוא יכול להקליד על התווים של האותיות, על התווים של הספרות, על התווים של הסימני שאלה, על פסיקים, על קונטרול ג'י, מה שהוא רוצה הוא יכול לעשות שם, הוא קוף. הוא פשוט ככה. ואליכם, בצד השני של הקבל, מגיע ערך בין 0 ל-255 כל פעם שאתם עושים גט שער. אתם לא יכולים לקבל דברים אחרים. אתם לא יכולים לדעת אם הוא הקיש שם על, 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 על 9 או על G או על קונטרול A או על אנדרסקור. אתם לא יודעים. איך תדעו? תיקחו את הערך הזה, הוא תו כרגע, הוא רק תו. הוא רק תו, הוא בית אחד, יש לכם 8 ביטים ביד, שימו אותו בתוך סין, תבדקו שלא הגיע סוף הקלט, עכשיו תבדקו אם התו הזה הוא ספרה, עכשיו את יודעת אם זה ספרה. אם את רוצה לדעת אם הוא הקליד 388, את צריכה 3 תווים לקרוא, 1 בשביל 3, 1 בשביל 8, 1 בשביל 8. עכשיו, אבל אני בכל זאת ענה לשאלה שאני חשבתי כי היא חשובה לי.
עכשיו אתם רוצים לדעת אם הוא הקליד ספרה, אז בואו נבדוק אם הוא הקליד ספרה. אני תפנה לשאלה שלך, אני לא מתחבק. אות, סליחה. עכשיו אנחנו נראה אם הוא הקליד אות, בבקשה. אם C גדול שווה האות A, וגם C קטן שווה האות Z. אתם רוצים או, בבקשה, נסגור את זה, נוסיף עוד סוגריים, או, ועכשיו, C קטן שווה, גדול שווה, A גדולה, וגם, אתם מבינים, קטן שווה, בסדר? עכשיו אנחנו יודעים שיש לנו ביד אות, ונדפיס אות. עכשיו השאלה שלך. השאלה שלי, אני רוצה שהתוכנה תעשה ככה. המשתמש הוא קוף. כל מה שהוא יודע לעשות, זה ככה. מה את רוצה שהוא יעשה? אז בוא נניח שמשתמש לא קוף, שהמשתמש חכם, הוא יודע מה זה אסקי. אז כאילו... אני יודע מה זה אסקי, נו, מה את מציעה לי? לא, אנחנו נבין את זה היום, אחת ולתמיד, ונגמור בדיון הזה, לכל הקורס. זה לא יקרה, אני יודע, זה יחזור שיעור אחרי שיעור. כן. כן, אני איתך. לא לעזור לי, אני מקבל המון כסף בשביל לענות על השאלות האלה. רגע, אני רוצה לשמוע את השאלה. אם זה גט שעה, נכון, זאת הדבר הראשון שאני מקבידה, אבל אם זה סקן אפ, אז לא. נכון. זה היה ממש קל, אבל אני חושב שעוד יש פה משהו עמוק. אתה רוצה לשאול משהו? בכל זאת? אתה רוצה לשאול? לא, אתה. או שרק רצית לפרש אותה. תראו, הנושא הזה הוא מבלבל. אני מודע לזה שהוא מבלבל, אבל אין ברירה, חייבים לצלוח. בסוף, פשוט תעשו הרבה ניסיונות, גם עם סקנס וגם עם גטשאר, ואתם תבינו את זה, בסוף זה יעבוד. כן. אני חושבת שאני יכולה להשיג את אותה מטרה, במקום גטשאר ויעשה סקנס, אחוז C. לא עושים סקנס אחוז C. אפשר, אבל אל תעשי את זה. סקנף מיועדת למטרות שהקלט הוא בפורמט. אם את יודעת מה את הולכת לקבל בקלט, את יכולה... מה? לא את הנתונים עצמם, אבל את הפורמט שלהם, סקנף מתאים לך. אם את לא יודעת, תהיה שם. אני יודעת שהפורמט שאני אקבל... תו אחד בלבד? נו, אז גט שם. אבל... הכי טבעי בעולם, אין יותר טבעי מגט שם. אין, הכי קל, הכי פשוט. אם את יודעת שאתה לקבל תו אחד, תהיה שם. סקנף תיקח לך גם את האנטר, תזבית סקנף עכשיו, לתו אחד. לתו אחד את לא משתמשת בסקנף. ואם אני, כאילו, אני לא אסקנף, אני פשוט רוצה לדעת איזה פעולה זה יעשה, אם אני לא יודעת מה, עושה אחוזית וכותבת, כאילו, סיקס, כאילו להכניס את זה לסקנף. הכל בסדר. את תלכי הביתה, תורידי את התוכנית הזאת כי היא מופיעה במודל, בסדר? ואת תחליפי את הגטשר הזה בסקנף, ואת תגידי לי בשבוע, ליום רביעי, מה קרה? בסדר? זו דרך מצוינת ללמוד. מצוינת. אוקיי? תעשו את זה. אבל החוק הוא כזה, אם אתם יודעים שאתם רוצים לקלוט צו, גטשר זה ברור לגמרי גטשר. אם אתם רוצים לקלוט שלושה תווים, שלושה גטשר, ברור לגמרי. ואם אתם צריכים דברים מסובך, אתם צריכים לקלוט מספר ממשי, אז לא תתחילו לבנות פונקציה שקוד, לא תתחילו לבנות קטע קוד שמתחיל לקרוא תווים ובונה להם מספר ממשי, כי זה מתחיל להיות מאוד מסובך. מאוד מסובך. יש מינוס בהתחלה, אין מינוס בהתחלה, יש נקודה עשרונית, אין נקודה עשרונית. כמה ספרות אחרי הנקודה? זה מסובך. שם סקייל. כן. בעצם, כדי לעשות משהו שהוא קצת יותר ארוך, מתאר אחד, יש לך מלא גטשר? כן. או סקייל, תלוי בהגדרות של הבעיה. ואם אני לא מכיר, אני אלך, אז תשאר. טוב, בואו נתקדם טיפה הלאה, מה מצבנו לזמן? אוף. לא, בואו נעשה... כן, נעשה לדקה. דקה. בסדר? דקה ואני Thank you.
אומר אתכם עוד הוראת עברת בקרה אחת, ההוראה סוויץ'. גם סוויץ' היא הוראה, לא בא, סוויץ' היא הוראה. זה לא מה? לא, כי בדיוק התחלתי להגיד מה זה, אז אני לא יודע אם זה תנאי, זה תנאי, סוג של... סוויץ' היא הוראה שמאפשרת הסתעפות מרובת סעיפים. הנה, זה. עכשיו, זה תנאי או לא תנאי התכליתי? הסתעפות? מה זה? מרובת סעיפים. אז תזכרו שאיף... איף... איף היא הסתעפות שיש לה שני סעיפים. אם אנחנו רוצים לממש הסתעפות מרובת סעיפים באמצעות איף, איץ, אנחנו יכולים לעשות את זה, לתת לכם הרגע עושים את זה. אבל השפה נותנת לכם עוד הוראה אחת ייחודית עבור הסתעפות מרובת סעיפים, וזאת הוראת סוויץ'. חברים, חברים. זה לא כוחות, אתם איזה 90, ואני אחד כאן. יופי. אז בואו נתחיל כרגיל מהסינטקס, ואני אראה לכם עוד רגע את הסמנטיקה. אז הסינטקס נראה כך. המילה השמורה סוויץ', כרגיל, בתוך סוגריים, ביטוי. ועכשיו, וזה לגמרי חריג בשפה, לחלוטין יוצא דופן, סוגריים מסולסלים. חלק מהסינטקס של סוויץ'. אני לא חושב שיש עוד הוראה אחת ב-C שסוגריים מסולסלים עם חלק מהסינטקס שלה, אבל בסוויץ' זה המצב. פותח וסוגר. חלק מהסינטקס. ועכשיו, סדרה כזאת. המילה השמורה קייס, אחריה איזשהו ביטוי שאני אקרא לו קונסטנט אקספרשן 1, קונסטנט אקספרשן 1, ואחריו נקודתיים, וסטייטמנט. שימו לב, לא סטייטמנט, סטייטמנטס ברבים. ועוד פעם, קייס, קונסטנט אקספרשן 2, נקודתיים, חלק מהסינטקס, וסטייטמנט ברבים. זה סטייטמנט 1, זה סטייטמנט 2, וככה זה ממשיך כמה שאתם רוצים, עד הקייס האחרון, קייס, קונסטנט אקספרשן M, נקודתיים, סטייטמנטס N. ובסוף בסוף בסוף, אם אתם רוצים, אופציונלי, המילה השמורה דיפולט, נקודתיים, ועוד פעם אחת, סטייטמנטס. חסר? אל בדיפולט, תודה. אל, האסקי, כשאתם רוצים לסייף את הסייף, האסקה גדולה היא יחדית, כאילו היה צריך אולי גדולה בכוונה. כן, היא גדולה בכוונה. להוראת סוויץ' יש כמה מאפיינים ייחודיים שמבדלים אותם הוראות אחרות בשפת C. אחד מהם, כמו שאמרתי, זה הסוגריים המסולסלים של חלק מהסינטקס של ההוראה, חובה שם. והדבר השני, שבכל אחד מהקייסים האלה, אחרי הביטוי הקבוע, יש מקום מבחינה תחבירית, לא להוראה אחת, אלא לכמה הוראות שאתם רוצים. אפס או יותר הוראות. בואו נראה את הסמנטיקה, ואז אני אראה לכם דוגמה. הסמנטיקה, כמו שאמרתי, היא של הסתעפות מרובת סעיפים. הביצוע כרגיל הוא ביצוע סדרתי, עד שאנחנו מגיעים
בסוויץ', זה הסוויץ'. ועכשיו הסוויץ' הזה נשען על אקספרשן. האקספרשן, הביטוי הזה, בתוך הסוגריים של הסוויץ', הביטוי הזה הוא לאו דווקא ביטוי לוגי. ערכו צריך להיות איזשהו ערך שלם. לאו דווקא כמעט השקל. איזשהו ערך שלם. הערך הזה ידוע כמובן רק מסתם רצה. בזמן כתיבת התוכנית אתם יכולים להתחיל להתכונן לערכים של הביטוי הזה. נגיד שאתם מתכננים את התוכנית בצורה כזאת שהביטוי הזה ערכו יהיה בין 1 ל-10. הוא יכול להיות איזשהו שלם בין 1 ל-10. אז הקייסז השונים, הסעיפים השונים בקייס, יתפסו את המקרים השונים בין 1 ל-10. ולכן הביטויים כאן הם ביטויים קבועים. 1, 2, 3, עד 10. זה יכול להיות ביטוי, אבל הכל צריך להיות ידוע בזמן כתיבת התוכנית, הוא קבוע. אז יש פה הרבה אפשרויות. יש פה אפשרות אחת, שזה כאשר expression, הביטוי הזה, שווה ל-const expression 1. const expression 1. ואז מה קורה? אז מתבצעות statements 1. מתבצעות. והנה עוד משהו אחד מאוד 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 מבנבל. ב-if, אחרי שניצלנו הסתעפות אחת, גמרנו עם השאר. השאר הם ב-else, אנחנו לא עושים אותן. בסוויץ', אחרי שביצענו את סטייטמנט 1, אנחנו עוברים לבצע את סטייטמנט 2. ו-3 ו-4, עד הסוף. עד הסוף. זה אנחנו קוראים fall through. נופלים. הביצוע נופל מסטייטמנט 1 ל-2, עד הסוף, עד האחרונות האחרונות. הכל יתבצע. רגע. בכל זאת יש לנו פה כמה קייסים, נכון? אם expression בזמן קריצה משוערך וערכו לא שווה לקונסט אקספרשן 1, אלא דווקא לקונסט אקספרשן 2, לקונסט אקספרשן 2, אז מדלגים על סטייטמנט 1, מתחילים את הביצוע ב-2. פה. זה כאילו נקודת כניסה אחרת לקוד. ו-fall-through. מה אם הסוויץ' הזה, האקספרשן, משוערך וערכו שווה דווקא לקונסט אקספרשן 3? מדלגים על 1 ועל 2 ועוברים ישר הנה, ל-3. וכן הלאה וכן הלאה. ואם הוא לא ש... הכל, הכל, הכל. כולל אלי. הכל. כולל הדיפולט. הוא תמיד יעשה אותו. נכון, הדיפולט תמיד, הדיפולט תמיד מתבצע, נכון. ואם expression בזמן ריצה משוערך וערכו איננו שווה ל-1, לקונסט אקספרשן 1, ואיננו שווה לקונסט אקספרשן 2, ולא ל-3 ולא ל-4 ולא ל-n, אז התבצעו רק statements האלה של הדיפולט. זה הפולט. אולי אני אראה לכם דוגמה לפני שאני אראה שאלות, או שאתם עושים שאלות קודם? מה שתגידו. דוגמה. אז בואו נראה דוגמה. בואו נראה דוגמה שעושה בדיוק את מה שעשתה התוכנית הקודמת. זאת אומרת, בדיוק את הסיפור הזה של הספרות, הרווחים וכל דבר אחר. בסדר? אז אנחנו נכתוב תוכנית, הנה כבר יש לי את השלט שלה שם, והתוכנית תראה אותו דבר במובן זה שהיא מתחילה בפרינטף. התוכנית הזאת אגב נקראת switch.c למקרה שהורדתם אותה ממודל. אז הנה printf, בבקשה תכניס תו. ועכשיו בתוכנית הזאת אני עושה תעלול שאתם תראו אותי עושה הרבה פעמים. אז הנה זמן להיחשף אליו. אני רוצה לקרוא תו מהקלט, אני קורא תו מהקלט באמצעות getchar, אז הנה getchar. getchar יש לה סוגריים ריקים כחלק מהסינטקס שלה, כי זאת פונקציה. היא מחזירה איזשהו ערך, היא מחזירה את התו שהיא קראה.
אני רוצה לקחת את התו הזה ולשים אותו בתוך C, דווקא C, שהוא מטיפוס אינט, מאותה סיבה כמו קודם, אני לא אחזור על זה. עכשיו אני רוצה לקחת את כל הביטוי הזה, זה ביטוי, זה ביטוי, ויש לו ערך, לביטוי השמה יש ערך, איזה ערך יש לביטוי השמה? מה הערך של הביטוי הזה? הערך שנכנס לתוך C. הביטוי X מקבל את הערך 7, יש ערך, הערך שלו הוא? 7. 7, נכון, כי זה הערך שנכנס לתוך X. אז לביטוי C מקבל את הערך גצ'ר, יש ערך, הערך שלו זה התו שנכנס לתוך C. אני לוקח את הערך הזה, ואני משווה אותו לאנדופייל, אז אני שואל, אם עכשיו בתוך סוגריים, C מקבל את הערך גצ'ר שונה מאנדופייל, אז יש טעם להתחיל לעבוד בכלל. אחרת, אם ה-C הזה הוא שווה לאנדופייל, אז כל מה שאני עושה עכשיו לא רלוונטי. בסדר? עכשיו, מה קורה פה? אני עכשיו בתוך ה-if. אני בתוך ה-if, אני ממשיך לכתוב כאן. עכשיו אני בתוך switch. אני מגדיר switch, והביטוי שעליו אני מגדיר את ה-switch, הביטוי הזה expression, הוא הביטוי C. אני שואל את עצמי, תתפצל, מה זה סוויץ'? סוויץ' זה תתפצל. תתפצל על פי הערך של C. יש לנו כמה אפשרויות, הסומנים המסומסלים הם חלק מהסינטקס של סוויץ'. יש לנו כמה אפשרויות. למשל, אפשרות אחת, קייס, איזה ערכים יכולים להיות ב-C? אלה תווים, נכון? אלה תווים. איזה תווים מעניינים אותי? ספרות למשל, נכון? זה כמו התוכנית הקודמת, אני רוצה להדפיס שהגיע ספרה. אז איזה תו יעניין אותי? אחד, נכון, אבל אני אתחיל מאפס. קייס אפס. מה זה קייס אפס? מה זה קייס אפס? תזכרו את הסינטקס. הסינטקס אומר, יש לו אקספרשן, ובכל קייס יש איזשהו קונסטנט אקספרשן. איזשהו קונסטנט אקספרשן. למשל, הקונסטנט אקספרשן הזה הוא אפס, התו אפס. מה הערך שלו? הערך שלו הוא התו אפס. בזמן ריצה בסוויץ', המכונה תיקח את הערך של אקספרשן, תחשב את הערך של אקספרשן ותשווה אותו לקונסטנט אקספרשן אחד. כלומר, המכונה תיקח את הערך של C ותשווה אותו לאפס. זה בדיוק מה שאני רוצה. ובמקרה של אפס, מה אני רוצה לכתוב? אני רוצה להדפיס, נכון? אני רוצה להדפיס. פרינט F, אחוז C is a digit, ואת ערכו של C. זה מה שהיה לי קודם, אותה הוראת פרינט F. זה במקרה שערכו של C הוא 0, אני רוצה להדפיס digit. באיזה עוד מקרים אני רוצה להדפיס את זה? שהוא 1, 2, 3 ו-9, נכון? בגלל הפולפרו של C, אני יכול לעשות את זה בצורה מאוד פשוטה. אני יכול להגיד, בסדר. קייס 1, נקודתיים. קייס 2, נקודתיים. שימו לב, אחרי קייס 0, יש מקום לסטייטמנטס. 0 או יותר הוראות. 0 או יותר הוראות. בתוכנית שלי, 0. לא עושה כלום. למה לא עושה כלום? כי יש לי false true. אם C שווה ל-0, אני לא עושה כלום ועובר לבצע את ההוראות של 1. ואחרי זה את ההוראות של 2, ואחרי זה את ההוראות של עד 9. בסדר, אני... רגע. יש פה שלוש נקודות שהן לא חלק מהסינטקס של שפת C, אני רק מקצר לעצמי את הכתיבה, עד שבסוף יש לנו כאן case 9, וכל זה ב-false true. כולם בפולפור. זאת אומרת, שאם C הזה הוא 0, אני מבצע את כל ההוראות האלה, אין כלום, עד שאני מגיע לפרינטף. אם C הוא 1, אני מבצע את כל ההוראות האלה, אין פה כלום, עד שאני מגיע לפרינטף. אם C הוא 8, אני מבצע את ההוראה הריקה של 8, אין שם כלום, ומגיע לפרינטף. ואם C הוא 9, ישר לפרינטף. הבעיה היא שיש עוד מקרים, יש לי גם את הקייס של רווח למשל, קייס, התו רווח, שאז אני רוצה להדפיס רינט F בלנק.
הוא, זו בעיה, נכון? בגלל הפולפרו, בגלל הפולפרו, אחרי שאני אדפיס דיג'יט, אני אדפיס גם את זה. אני צריך דרך לצאת, להיחלץ החוצה מהסוויץ'. השפה נותנת לי דרך כזאת, יש הוראה מיוחדת, שאני מרשה לכם להשתמש בה אך ורק תוך סוויץ', אנחנו נדבר על איפה עוד אפשר, אבל אסור. וההוראה הזאת נקראת break. והיא שוברת את המנגנון של הפולפרו. אם יש בתוך סוויץ' break, זה מקפיץ אתכם החוצה, אלא החוצה מהסוויץ'. אז הנה כאן, break, כדי לשבור את הספרות. וכאן, היה לנו רווח, בסדר, אבל זה לא רק רווח, אני מחכה את זה רגע, כי יש לי שלוש אפשרויות שבהן אני רוצה להדפיס לנק, קייס רווח, קייס טאב, אני כותב פה בשורה אחת כדי שיהיה לי יותר מקום, קייס בקסלש N, בכל המקרים האלה, פרינט F, בלנק, עוד רגע, עוד רגע. ובסוף, בסוף, בסוף, דיפולט שאומר, תדפיס אף אחד מהאלה. אני לא כותב את הדיפולט, אתם יכולים להשלים אותו לבד. נסדר פה טיפה, ועכשיו זמן טוב לענות על שאלות. כן. אם המשתמש הכניס בגט צ'אר 0, אז הסמנטיקה של סוויץ' אומרת ככה. אתה לוקח את האקספרשן הזה, אנחנו יודעים שיושב בתוכו התו 0. זה מה שיושב שם. אתה משווה אותו לקייס הראשון, לביטוי שיושב פה בקייס הראשון. הצלחנו? ההשוואה הצליחה? כן, ההשוואה הצליחה, אני מבצע את ההוראות שכתובות כאן, ואת כל מה שכתוב בקייסים הבאים. פה לא כתוב כלום, אז אני לא צריך לעשות כלום, פה לא כתוב כלום, אני לא עושה כלום, לא כתוב כלום, לא, אופס, פה כן כתוב משהו, אז אני צריך לבצע את זה, ובעיקרון הייתי צריך להמשיך ולבצע גם את זה, אבל יש לי ברירה. כן, אבל בכתיבה הנוכחית, זה לא יעשה באפס כלום, נכון? לא, זה כן, זה המשמעות של הפולפרו, זה יבצע את הפרינטף הזה. עוד פעם, זו רק נקודת כניסה, האפס הזאת היא רק נקודת כניסה, נסתכל על זה. זאת רק נקודת כניסה, האפס היא נקודת כניסה. אם פה אין כלום, זה לא משנה, כי אתה נופל הלאה לפה. אם פה אין כלום, זה לא משנה, כי אתה נופל הלאה לפה. בסוף, יש שם משהו שצריך לבצע אותו, אין לך ברירה. ועוד משהו זה גם לצורה, זה צורה הנכונה זה לכתוב את זה ככה, ממש ככה. בשורה אחת, כן, כשאין שם שום דבר, אז גם הוא בסדר לכתוב את זה ככה. בדרך כלל... חברים, זה לא, תקשיבו לשאלה. חשובות. בדרך כלל אנחנו משתמשים בסוויץ' נו. בדרך כלל אנחנו משתמשים בסוויץ' יש לנו 3-4 אפשרויות. בדרך כלל אין 20 אפשרויות. בדרך כלל 3-4 אפשרויות. אז יש את הקייס לאפשרות הראשונה, הקייס לאפשרות השנייה, הקייס לאפשרות השלישית. אני אגיד לכם יותר מזה. מתכנני השפה טעו שהם בחרו במנגנון של פולפרו. הם טעו. כי הרבה יותר נפוץ והרבה יותר טיפוסי שהאפשרויות הן אקסקלוסיביות. או שאתה עושה את זה, או את זה, או את זה, או את זה. אבל הם בחרו להגדיר את השפה אחרת, ואני לא יכול להתווכח עם זה. זאת השפה. בדרך כלל יהיו 3-4 קייסים, ובסוף כל אחד מהם יברק. זה בדרך כלל מה שקורה. אוקיי, ואני יכול לעשות את זה גם פה. אחד. עוד שאלה? אם או... אז תכף נדבר על הקשר בין סוויץ' לבין איף. עוד רגע. כן. זה מפריע לי, זה מפריע לי. קייס גדול מ-0, מה שאתם יכולים לכתוב אחרי קייס, מחקתי את זה, זה constant expression. constant expression. אתם יכולים לכתוב שם 6, אתם יכולים לכתוב שם 6 ועוד 5 כפול 24, ביטוי שהקומפיילר יודע מה הערך שלו. אתם לא יכולים לכתוב שם x ועוד 5, כי ערכו של x יהיה ידוע רק בזמן ריצה, לא ידוע בזמן קומפילציה. אתם כן יכולים לכתוב שם, אתם כן יכולים לכתוב שם 6 גדול מ-0. אתם יכולים. אבל במקום זה תכתבו פשוט 1. כי הערך של הביטוי 6 גדול מ-0 הוא 1. אתם לא יכולים לכתוב שם
איזושהי דרך קטן שווה מ-3 וגם גדול שווה מ-2, כי זה לא ביטוי בכלל בשפת סימנים. זה לא ביטוי. אז לשאלה הטבעית שלכם, האם אפשר לכתוב פה סדרה, תחום, טווח? אתם רוצים סדרה? הנה, יש לכם סדרה. 0, 1, 2, 9. ככה. כן. אפשר לרשום x פלוס 5 גם עם x מוגדר כקבוע? מה זה להגדיר x כקבוע? אני אמרה, ב-define. ב-define זה משהו אחר, זה לא... אם אני יכול להשתמש בזה. אם הוא קבוע זה בסדר, אבל אז לא נקרא לו x, אם הוא מוגדר ב-define. אפשר לשאול יותר שלא. כן, עוד. כן. בדיוק, וטעות מאוד טיפוסית, זה להשתמש בהוראת סוויץ' כדי לחשב מקרים אקסקלוסיביים, במקרים כאלה אני רוצה ככה, במקרים כאלה אני רוצה ככה, במקרים כאלה אני רוצה ככה, לשכוח את הברייק, ואז אתם מקבלים שגם זה קורה, גם זה קורה וגם זה קורה. זה מאוד טיפוסי. בגלל זה מתכננים טעות, כי נורא קל לשכוח את הברייק. זהו? אוקיי. אז בואו, כן. אחרי כל קייס אני צריך לשים נקודה פסיק, נכון? לא. אחרי כל קייס מגיע ביטוי, ואחריו נקודתיים. לא נקודה פסיק, נקודתיים. אבל בסוף הסטייק. נקודתיים. עכשיו, אחרי הנקודתיים, בסינטקס, יכולות לבוא 0 או יותר הוראות. 0 הוראות זה כלום, אין פה שום דבר. אתה רוצה לכתוב פה הוראה אחת? אין בעיה, הוראה אחת, x מקבל את הערך 5, ואז בסוף ההוראה הזאת יש נקודה פסיק. אתה דווקא רוצה לכתוב הוראה ריקה? בבקשה, כתבת הוראה ריקה. ככה נראית הוראה ריקה. אה, אז כן צריך לדבר. לא, כי אין שום סיבה לכתוב הוראה ריקה כשאתה יכול לכתוב 0 הוראות. זה לא יוצא בעיה מקומפילציה? לא, זה הסינטקס. הסינטקס אומר 0 או יותר הוראות. ויש הבדל, תשימו לב טוב, אתם תלמדו את זה בקורסים יותר מתקדמים, יש הבדל בין 0 הוראות לבין הוראה אחת. כמה הוראות יש בקייס 0 כאן? כמה עכשיו? וכולם לא עושות כלום. בסדר? תראו. C היא שפה מתחילת שנות ה-70, בסדר? כל מה שבא אחריה, למד ממנה. כל מה שבא אחריה, C++ ו-Java ו-C# עד Python ואחרות, כולם ירשו דברים מ-C. מה כל אחד לקחה? יש דברים יותר טובים, יש דברים פחות טובים. כן. נכון. המשמעות של break המשמעות של ברייק זה תפסיק את הביצוע של הקייס הנוכחי, תסיים את הביצוע של הקייס הנוכחי ותקפוץ החוצה מהסוויץ' לפה. הקפיצה בברייק היא לכאן. לא מבצע את הדיפולט, לא. ברייק משמעותו שגם הדיפולט לא מבצע. כן. אז זה הדיפולט. אז אם אף אחד מהקייסים לא תופס, לא קורה כלום. זה כמו דיפולט רק. כן. אז אם אני לא שם את הברייק, פשוט יעשית ההוראה האחרונה? אם לא שם את הברייק? אם לא שם את הברייק בקייס מסוים, אז הוא יעבור לקייס הבא. אם לא שם את הברייק פה, הוא עובר לקייס הבא. מה היה המשמעות? מה שכתוב פה, התבצע. אבל לא התבצע גם הדבר הבא. גם הדבר הבא התבצע, עד הברייק. או אם אין ברייק, כולם התבצעו. זה המפל הזה, זה הפולפול, כן. יש לי, זה הכי מה אתה רוצה להגיד שאם... חברים, זה ממש מפריע לי כאן, אתם בשורות הראשונות, זה ממש ממש מפריע לי, כן. שאם קייס 0 זה יתבצע, אבל אני כן רוצה להגיד לדלג על קייס 2. שאני רוצה שיעשה את כל הקייסים מ-0 עד 9, בלי איזה משהו באמצע. עושים את 2 בהתחלה, אז עושים שם רגע. אוקיי, אז בואו נדבר על מה קורה כשהמודל הזה של סוויץ' לא ממש טוב לנו, בסדר? בואו נשאל את עצמנו מה הקשר בין סוויץ' לבין איף.
אז קודם כל, האם אפשר לבצע, האם אפשר להסתדר בלי סוויץ'? בעצם זה מה שאני שואל. זה יענה גם על השאלה שלך. האם אפשר להסתדר בלי סוויץ'? נגיד שאני לא אוהב סוויץ', ואני רוצה לקחת את התוכנית המסוימת הזאת, או תוכנית כלשהי שמשתמשת בסוויץ', ולתרגם אותה לתוכנית אחרת שאין בה סוויץ'. השאלה אם זה אפשרי. והתשובה? כמובן, איך? if, else, if, else, if, else, if, מאוד מאוד מיידי, מאוד מיידי. if c שווה שווה 0, מה צריך לבוא עכשיו? נכון, printf הזה. כל מה שבא למטה עד הברית. else if c שווה שווה 1, printf. else if c שווה שווה 9, printf. else if c שווה שווה רווח, הפרינט הזה. וכן הלאה וכן הלאה. כל הוראת סוויץ' אפשר לקחת ולתרגם להוראת if, else if, else if שקולה לגמרי. מה יותר טוב, מה יותר נכון? אין תשובה ברורה, אין חוקים ברורים כאן. במקרים מסוימים, כאשר, כמו שאמרתי לכם, יש 3, 4, 8 הסתעפויות ברורות לחלוטין, ערכים מאוד מאוד ברורים, בכל אחד קורה משהו אחר, סוויץ' זה יופי של אופציה. האיפים הם יותר חזקים, כי בתוך התנאי של האיף, אתם לא חייבים להישען רק על C ורק על constant expression. באיף אתם יכולים לראות, אם C שווה שווה 0, else if C גדול מ-2 וגם קטן מ-5, או עם אור, או עם איזשהו ביטוי, יש לכם הרבה יותר חופש בי. זו עונה לשאלה שלך. עכשיו הפוך. האם אפשר לממש כל איף באמצעות סוויץ'? אנחנו לא נעשה הצבעה, כי אם נעשה הצבעה אתם תפסידו, ואז אתם אחרי נסכים questionable. אז לא נעשה הצבעה. האם אפשר לממש כל if באמצעות סוויץ'? נעשה הצבעה? נגיד שהif שלנו נראה כך, או... נגיד שהif שלנו הוא הכי כללי בעולם. כי אם אני רוצה לממש כל if באמצעות סוויץ', אז אני צריך לקחת if מאוד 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 כללי. הנה if מאוד מאוד כללי. if expression, expression, statement 1, else, statement 2, זה ה-if הכי כללי שיש. אז עכשיו השאלה היא אם אתם יכולים לקחת אותו ולהמיר אותו בסוויץ'. כי אמרתם לא, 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 ולא ויתרתי, אז אתם מנסים לתקן, נכון? על מה? על מה נעשה קייס 0-1? אתה צודק לגמרי שהקייס, התשובה הנכונה היא כן אפשר. וזה נכון לגמרי שאני רוצה שני קייסים. קייס 1 וקייס 0. ואני אגלה לכם יותר מזה. אני אגלה לכם שבקייס 1, מה שהתבצע זה סטייטמנט 1. וזה לא מספיק שיתבצע כאן סטייטמנט 1, אני לא רוצה שיתבצע סטייטמנט 2, נכון, אני אוסיף פה ברייק. ובקייס 0, סטייטמנט 2, ואחרי זה גם ברייק. והשאלה היחידה היא, על מה הסוויץ'? מה שאני בודק? אז מתבקש להגיד אקספרשן, אבל זאת טעות, זה לא נכון. למה זה לא נכון? חברים. למה זה לא נכון? די. זה לא פייר בשורה אחת. למה זה לא נכון לשים פה את אקספרשן? נכון. כי נתנו רק שני ערכים אפשריים כאן, 0 או 1. רק שניים. וזה באמת מספיק, מספיקים שני ערכים. כי רק כל מה שמעניין אותי, כשאני מחשב if, כל מה שמעניין אותי זה רק שתי אופציות. האם האקספרשן הזה הוא 0 או לא 0? למה not not? כי אני אקח את האקספרשן. אבל לא צריך, אני
אפשר גם, אפשר גם, אבל יותר, בעיניי יותר טבעי. אם אקספרשן שונה מאפס, זאת אומרת, באיף ערכו אמת, מתבצע סטייטמנט אחד. אם אקספרשן שונה מאפס, אז הביטוי הזה כולו, התנאי של האיף, של הסוויץ', ערכו אחד. אז מתבצע סטייטמנט אחד, בלבד. אם אקספרשן שווה לאפס, אז מה הערך של הביטוי אקספרשן שונה מאפס? אפס. שונה מאפס, אבל אקספרשן הוא אפס, אז אפס. ואז מתבצע סטייטמנט 2. ואם זה לא ברור במאה אחוזים, קחו את זה הביתה, תסתכלו על זה דקה וזה יהיה ברור. אתה עוד לא אותי מדי, תראה את זה. כן. עכשיו אני רוצה לעשות, נגיד, קייס 0 בדיפולט, ואז אתה בא למעלה פשוט, למה? זה כל כך יותר ברור ככה. אפשר, התשובה היא אפשר, אבל למה? זה הכי ברור בעולם. יש לך את הביטוי, אתה משווה אותו ל-0, תוצאה יכולה להיות או 1, או 0. הכי ברור ככה, בעיניי. כן. אפשר לעשות סוויץ' בתוך קייס, כן, בתוך קייס אתה יכול לכתוב איזה הוראה שאתה רוצה, בפרט הוראת סוויץ'. אפשר לעשות קייס 0 בדיפולט. לא שומע? קייס 0, ברייק. אפשר בהמון דרכים, זאת נראית לי דרך ברורה. אתם לא הולכים עדיין, גם יש לי עוד זמן. אני רוצה ללמד אתכם עוד דבר אחד היום, שקשור לתנאים אבל לא הוראת העברת בקרה, וזה אופרטור התנאי. אז בואו נסתכל רגע אחד על אופרטור התנאי. ו-C, כל התנאים שראינו עד עכשיו, כל התנאים הם הוראות, אבל השפה מגדירה גם אופרטור, באמת אופרטור מאוד מאוד יוצא דופן. אני אראה לכם איך הוא עובד עכשיו, אני אסביר לכם מה הוא עושה. האופרטור הזה יוצא דופן כי הוא טרנרי, יש לו שלושה אופרנדים. הוא נראה ככה, אקספרשן אחד, סימן שאלה, אקספרשן 2, נקודתיים, אקספרשן 3. תנאי, נקרא אופרטור תנאי. ביטוי, סימן שאלה, ביטוי שני, נקודתיים, ביטוי שלישי. אתם רוצים דוגמה? אני אתן לכם דוגמה. אני אעבור לכתוב בצבע אחד, פשוט מקוצר זמן. X גדול מ-0, סימן שאלה, Y, נקודתיים, מינוס 7. זה ביטוי. זה ביטוי. וכמו כל ביטוי, יש לו טיפוס ויש לו ערך, זאת לא הוראה. אפשר לשים אותו בכל מקום שאפשר לשים ביטוי. זאת לא הוראה. הדרך לקרוא ביטוי כזה זה כמו שאני, עם האינטונציה שלי. האם X שונה מ-0, סימן שאלה? אם כן, תחזיר את ערכו של y, אחרת תחזיר את הערך מינוס 7. מה קורה כאשר הביטוי הזה מחושב? איך משערכים ביטוי כזה? אז השערוך נראה בדיוק כמו שאמרתי. משוערך אקספרשן 1, מחושב ערכו של אקספרשן 1. אם הערך הזה הוא אמת, כלומר אין לו 0, אז מחושב ערכו של אקספרשן 2, וזה הערך של הביטוי, וזה גם הטיפוס של הביטוי. אבל אם ערכו של אקספרשן 1 הוא 0, מוחזר, הערך של הביטוי הוא הערך של אקספרשן 3, זה גם הטיפוס שלו. למשל, אחד השימושים הכי נפוצים באופרטור הזה יראה ככה. רק רגע. אני רוצה לגמור רק את זה ואני אענה על השאלה. X גדול מ-Y, סימן שאלה? X, נקודתיים, Y. מה יש לנו כאן? נכון, איך קוראים לזה? מקסימום. מחושב ערכו של אקספרשן 1, x גדול מ-y. אם הוא אמת, כלומר x באמת גדול מ-y, הערך של הביטוי כולו הוא הערך של x. אחרת הוא ערך של y. במילים אחרות, הערך של הביטוי כולו הוא x עם x גדול מ-y, y אחרת, כלומר המקסימום בין x ל-y. זה מה שהביטוי הזה מחשב. והיופי הוא שזה ביטוי. זה ביטוי, ואפשר להשתמש בו בכל מקום שאפשר להשתמש בביטוי. למשל, אפשר לכתוב Z מקרן את הערך, הדבר הזה. ואז Z מקבל את הערך, המקסימום, במקסימום. כן. אפשר לעשות
כן, שאלות. היו. עוד דקה אחת, עוד שתיים, זה על חשבוני. אתם לא צריכים לשלם עוד שכר לימוד. האוטובוס, האוטובוס. טוב, אז נעצור כאן ונמשיך עם עוד הוראות העברת מחקר שלנו. Thank you.